רגע. זהו, מוכנים? כן. שלום מצלמה. תגיד שלום מצלמה. אבא יתמה. טוב, מהר. מהתחלה נתחיל, טוב? כן, אחלה. בוא, כנס. שואה. כנס, כנס. שלום. שלום מצלמה. ביי ביי יתמה. שלום מצלמה. ביי ביי. מה אנחנו עכשיו הולכים לקרוא? חנה בננה. נתחיל? כן. מההתחלה? כן, זהו. אתה רוצה מההתחלה? כן. זה סיפור על חנה בננה. נכון. על החושך. נכון. שאין פחד. איפה פחד? אין פחד. לאן אנחנו נוסעים? הלך פחד. נכון. נגבר פחד, אין פחד. אופיר, לאן נוסעים היום? לירושלים. ומי גר בירושלים? טאטה. איך קוראים לטאטה? אסתר. ומי עוד גר בירושלים? סבא. איך קוראים לסבא? יונה. יופי. כמה פעמים יונה? יונה. נכון. זהו, אז תגיד יאללה. רק שתיים, רק שתיים. תעשה לי אחד. אחד. תעשה לי שתיים. תעשה לי שלוש. יופי! תעשה ארבע. יופי! וחמש. ככה. יופי. עכשיו תספור, 1, 2, 3, 4, 5, תספור. יופי. אופיר, עכשיו אנחנו מתחילים? כן. רגע, רק תזכיר לי באיזה גן אתה נמצא. מי הגננה? טיבה. טיבה, ואיך קוראים לאבא? מתי. ולאמא? אמא. איך קוראים לאמא? אמא. ולאח שלך? לאח שלך איך קוראים? תומר. נכון? נכון. הלילה ירד, מסביב חשיכה, ובשמיים מאיר כוכב. הכוכב הראשון. ובחדר קטן, בין סדין לשמיכה, נכון. חנה בננה הולכת לישון. לישון. נכון. הדובי ישן, הארנבת כבר נעמה, נכון. וחנה בננה בגדיה פשטה. נכון. על הכיסא בגדיה היא שמה, לובשת. איך? מה היא לובשת? אוטומה. פיג'מה. והופ למיטה. לא, אמא, לא, לא אבא. לא אבא. מגדיה בננה. חנה, בננה. מסירה. מה היא מסירה? הקפים. משקפיים. חנה, בננה, מחבה את ה... וחנה, בננה, עוצמת. והיא כמעט נרדמה והיא התחילה... לא, אמא, לא, לא, אמא, אל תגיעי. מה, סוללה? אז בואי תהיה פה בסביבה כשהיא תיגמר. והיא כמעט נרדמה והיא התחילה... איך? איך היא מכרה? פתאום... מה? איזה פחד. כמה מבהיל. באמצע החדר... לא, אופיר. באמצע החדר עומד... פילה. איפה הפיל? תראה לי את הפיל. איפה האף שלו? אין אדם. אבא, אין הגוף. אבא, אין הגוף שלו. נכון, הגוף שלו, ו... אבא, מה זה? תראה למצלמה, תראה למצלמה את זה. מה זה? זה מצלמה. אבא.
זה חושך. חנה בננה רועדת מ... פחד. חנה בננה קופצת קפיצה. נכון. מדליקה את האור ולוקחת את ה... הקפים. בשמיכה מסתתרת וקצת מצי. ופתאום חנה בננה צוחקת. כי זה הבגדים על הכיסא. נכון, לא. נכון, תספר למצלמה שזה לא הפיל, תגיד למצלמה. הסלם, לא הפיל, נכון? לא הפיל הזה. לא, זה בגדים. נכון. תראו, לוקחת את הבגדים וזורקת לסל הגדול. נכון. ונגמר, הוא סיפור. נכון. שוב חנה בננה מסירה את ה... מה היא מסירה? הקפיים. שקפיים. שוב חנה בננה מחווה. היא עוצבת את ה... אמא! איך היא עוצבת עיניים? ככה. וכמעט נרדמה והתחילה? איך? פתאום? איזה פחד! הרי זה טירוף! איך זה הגיע לחדר? פוזוף! תגיד למצלמה. פרצוף, איפה העיניים של פרצוף? אבא, אין לו הגוף שלו? הגוף שלו, פרצוף שלו? מה זה? זה חושך. חושך. ואיפה פית שלו? אין לי. ואף? כן, אז הפה. אני הפה. ומה עשתה חנה? חנה בננה רועדת מי? פחד. חנה בננה? לא, אמא! לא, אבא. חנה בננה קופצת כפי... שח. מדליקה את האור ולוקחת את ה... עניים. מה? שח? בשמיכה מסתתרת וקצת מצי. שח. חנה בננה צור. צוחקת, צוחקת. זה הבגדים הם ששם בסל. לוקחת את הבגדים וזורקת על השולחן הלבן וחסל. שוב חנה בננה מסירה את ה... הקפה. ושוב חנה בננה מחווה את ה... שוב חנה בננה עוצבת. והיא כמעט נרדמה, והיא התחילה... איך? איך? נו? נו? אבא נו? ופתאום? איזה פחד? לא, אמא זה אבא! איזה פחד? מה היא רואה פה? כולה מתפלצת, כי באמצע החדר עומדת... אופסת! מפלצת. מה זה? אופסת. אולי למצלמה מפלצת. אז לא מנפלצת. כן, לא מנפלצת. אבא, אין לו גוף שלה? גוף שלה? איפה הראש שלה? אין. מה זה אבא? חושך. חושך. למה עודם? זה הטוסיק שלה. אכלים! חנה בננה רועדת מי? הפחד. איפה פחד? איפה פחד? הלך פחד. יש פחד? לא, הלך פחד. תגיד למצלמה. איפה פחד? הלך פחד, נכון? חנה בננה קופצת קפיצה. נכון. מדליקה את האור, משקפיים לוקחת, נכון. בשמיכה מסתתרת וקצת מצי. מציצה. איפה היא מציצה? פה? כן. חנה בננה צוחקת, צוחקת. איך היא צוחקת? תראי לה מצלמה.
מתי אמיר נוסע? מסתובבים, הם שעל השולחן. נכון. הוא נסע כבר. לא, אמא זה אבא! עדיין בעת, תודה. לא, אמא זה אבא! אני לא לוקחת. לוקחת את הבגדים וזורקת לתוך הארון. נכון, נכון. ולילה טוב. נכון. שוב חנה בננה מסירה את ה... הקפה! נגיד מיש, מיש? מיש. שובחן הבננה מחווה את האור. עוצמת עיניים ומתחילה. תראה למצלמה, איך היא נוחרת. תראה למצלמה, איך היא נוחרת. זה אימא. ופתאום מה קורה פה, היא לא מבינה. מה היא רואה כאן? תסביר למצלמה, מה רואים פה פתאום? שטח. שמש. נכון. והיא עוד ישנה. נכון. חנה בננה שמחה וצור. כן. ארנבת ודובי. לקום חמו. די. מסתכלת מסביב. למיטה. קיבלת את התאריך? הוא מפרקת. יכון. תפרק. קיבלת את התאריך? לא. לפחות תגיד את הגיל שלו. מי זוכר איפה שמתי את כל הבגדים? איפה היא שמה את כל הבגדים? אין הפרפה! רגע, איפה היא שמה את כל הבגדים? הפרפה, אין הפרפה! הנה הפרפה. היא שמה את כל הבגדים בארון, נכון? היום התאריך 29 לאפריל 96. אופיר בן... בן כמה אתה אופיר? שתיים וחצי. תגיד שתיים וחצי. מה עושה פרפר בספר? זה מתוך התיק. עכשיו, מה החוכמות שלו? בואו נשמע את החוכמות שלו. איפה החוכמות? אתה רוצה? אתה רוצה שבשבוע הבא אנחנו נביא ספר אחר? כן. איזה ספר אתה רוצה שנביא? זה אלאדין. ספר על אלאדין? כן. זה יש לנו פה בבית. טוב. אני יכול להקריא לך את זה מתי שתרצה. אמא! איפה אלאדין? מה, אתה רוצה מי מתחבא? כן. בפעם המיליון? כן. עכשיו אנחנו נשמע מי מתחבק. אנה בנה. נו, אנה, אנחנו רוצים להבין. מי מת... אני אספר לאמא? אנה, תקשיבי, מי מתחבק? בוא נראה אם את יודעת. מי מתחבא בתוך המערה? לא יודעת, אופיר, מי מתחבא בתוך המערה? דוב. בוא תראי לי איפה דוב, איפה דוב? אני לא רואה דוב. מה? אני לא רואה דוב. שבת וכנס שמחה. מה? איפה דוב? כנס. מה? איפה דוב? איפה הוא מתחבא בתוך המערה? זבוב. זה לא זבוב, זה דבורה. אתה רוצה שנפסיק? התאריך הוא 29 לאפריל 96 בניגריה לפני 3 שנים. משה, מתי קנית מצלבה? לפני 3 שנים בניגריה. איך לא ראית? אבל תגיע, אני לא מסורקת בזה. אנחנו עכשיו מצלמים את האוג'בה לקראת האוכל. אתה רעב, אופיר? אמא, מה את עושה? אני מוזגת לכם. משה, לאיפה המצלבה?
הסריטה הזאת? הסריטה הזאת היא מניגריה לפני 3 שנים. אני פעם לא ראיתי אותה פעם ראשונה. גזר הוא אוהב, אנא. גזר הוא אוהב. מולשה, הנה החמוסטה. חמוסטה, מרק חמוץ. תן הסבר. זה מרק חמוץ שיש בזה סלרי, עלי סלק, קישואים, שום, בצל ירוק, בצל יבש. אנחנו בספריו מכיוון האוכל. איפה עוד צלחות כאלה? אין? היו 100. אורן, אני רגילה לאורן. ראית אתמול ערוץ 2 עם כל הזמרים? יש אולי משהו אחר. מה, אתה יודע למה עשו לו את זה ליאור לא לברוק? היה לו ניתוח? אם תראו את זה, שזה בא אליו, אז תראו שזה עם החיון. הוא בא מהגן. הוא תמדי. אמא עכשיו תמדי. תמדי? תמדי שאני בוא את עוד עובד. אופיר, רגע, בית אחרונה, מה? תעשה לי שלום, תומר, תומר, שלום. הפעם תעשי, בסדר? אני, אם נתחיל אני, נינה! מה? בוא תני להם, אני לא רוצים עכשיו. אמא, את לא חושבת שאנחנו צריכים להגיע גם הביתה היום? מסכן, עייף. הרבה, זה על היקר, ואני אוהבת להתפאר שמשלמת הרבה. תביא, אני אכין אותם. תן לי, איפה הקופסה? הצלחת. אין, במיטה. מי אכל את הצלחת? מה, אתה אכלת את הצלחת? זה לא יפה, הוא אכל את הצלחת. הנה, זה בשביל הילדים. עובדי רוצה תפוח? לא שאני, לך תתחכי להרים. תני לי את הצלחת, תביא לי את זה. אני אכיל אותך. אימא? מה? לא, אל תצלם אותי. מקרוב, תראי, וואי. אימא, מקרוב? את נראית בת 50 פה. אל תצלם. כך עד בת 40 וזה... אל תצלם, משה. הוא מצלם, אני מצלם, למצלמה מצלמת. אמרתי לך, אל תצלם. אני לא מוכן, לא מצלם. אבא? אתה מצלם אותי? אין בעיה, תצלם את הכרית. אני מצלם את הבטן של סבא. סבא מנסה להכניס את הבטן. אני, יש לי בטן. לא, מה פתאום, בקושי מדבר. אני לא, בקושי לא מדבר. דומה, שים את הכוח בפה. גלידה לא אשם לך, גלידה. מי שרוצה גלידה אוכל גם את הכוח. זה נגד קינים. אין, ממש. זה לא נפתח, די. די. אני אתן עליה. אני אכיל לו. תביאי. אופיר, צריך להחליף חיתול? כן. מקדרי.
הרגל. מה זה? אתה חושב שאני לא יכול לעשות? תומר, די. יש, העליתי את זה. נעלם. תמתינו, דקה להפיל. עוד... זו... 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 תגיד שלום, תגיד שלום למצלמה. מה זה, זה לא? אתה מעביר את זה, כמו אתה לא נוגע. הרי הבטחת לה שתשאיר זאת. אמא, מה את רואה? אז מה? עכשיו אתה לא תצליח. לא קידרת, פשוט לא הצלחתי. בין הרגליים! אבל סבא, תעשי לי מרחוק. הנה. ואל תעשה בעיתות גדולות. בין הרגלית גבוה. אז בא. תעשי גבוה, אבל לא חזק. אופיר, תמסור לי. תן, תומר, תן. אני ארים גבוה. תן לי אחד. לא יתערו. זה לא. מי זה? תעשו את זה עוד פעם לפספוסים, חבל. אבא תעשה. חכי דיינית. הוא אכל את הכיסא. אוי, חבל, אבא, תעשה עוד פעם. אבל לשבור להם עוד כיסא? אין דבר, אבל אתה יודע מה אתה מקבל בפספוסים? תראה, אתה צריך להפסיק אחר כך וניקח את הכיסא השבור. נשים אותו פה. הבנת איך? וואי, וואי! וואי, זהו. תפיל אותו גם. אבא, לא אבא. אופיר, תעזור לסבא לקום. אז אנחנו צריכים לשלוח את זה באמת. עכשיו יחד זה.
כן, אבל הבעיה ש... איך שהוא נפ... אופיר, איך קוראים לסבא? אופיר? אופיר, איך קוראים לסבא? כמה פעמים? די, תומר. כמה? יונה. כמה? אופיר יונה. לא, חניקה יונה. ואתה גם יונה. לא, לא רואים. לך לשתות, לך. בואי נראה, רגע, תן לי לדבר איתך, עושים עם חמילה אחת, מה זה? בואי! אז בוא, בוא. תעזור לי. בוא נראה מה קרה ברגל. כן. יא, יא דוח, יא אבא. מה קרה? תספרי לסבא מה קרה לך. תספרי לסבא מה קרה בלילה. נכון? מה? אתה שומע מה קרה לילה בלילה? תספרי לסבא מה קרה. מה היה לך? הילה. נכון. הנה, בא עם בזוקה. מה? מה? עם הרופא. תספרי מה קרה עם הרופא. מה קרה לילה? ושברתי את הכיסא, מנפילה פה. אלה הכיסא איך אגב.